מה קורה אנשים? כאן אריאל, והיום אני רוצה להראות לכם מה חדש שיצא. יצא 1.9 בטא, ואני אראה לכם איך לשים אותו, ואני אראה לכם גם כן מה חדש בו. אתם לוחצים כאן, אתם מדליקים את זה, אני עכשיו אדליק את זה, אתם עושים yes, ואז כאן יהיה לכם את כל הגרסאות. אתם עושים כאן וסייב ואז פליי. והנה 1.9 חברים. אתם לא יכולים להיכנס, רק שתדעו, לשום כאן סרבר, זה פשוט לא יעבוד לכם. נגיד לזה, זה לא ייתן לכם כי אתם ב-1.9. לכתוב לכם שזה ל-1.8, פשוט לי עכשיו זה לא מראה את זה. אני אעשה עולם חדש. צור עולם חדש. בואו אני אראה לכם את כל מה שחדש בעולם 9. זה הסקין שלי, אני אוהב אותו מאוד. מי שיגיד לי את דעתו בתגובות. הקישור לסקין שלי, אם אני אביא לכם קישור לאתר סקינים במיינקראפט מאוד טוב. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את החדש. שנייה. קודם כל תראו מה יש לכם. יש לכם כאן חוצים מחושפים, נראה לי שהיה את זה, אני לא זוכר. ואני אראה לכם עוד דברים חדשים, תראו את זה. זה מגן. אני אהיה השחקן שלי, אשים את זה כאן, ובום, יש לי מגן. אני יכול להגן איתו ככה, אני יכול לעשות אותו מה שבא לי. והדבר השני שרציתי להראות לכם, ויש עוד הרבה דברים, לא קצת. זה שמים את זה במקום החולצה. אתם עפים גבוה, תראו איזה אדיר זה. אני אוהב גבוה, ואז אני אשנה גיים מוד. תראו מה אני יכול לעשות. אופס, אני טעיתי. לא, איזה טעות אני עשיתי. מה עשיתי? שנייה. מה עשיתי? שנייה, אני עשיתי טעות שלי. רציתי להראות לכם איזה פדיחה. את זה. זה כאילו כנפיים, אוקיי? אני עולה. אוקיי, אני אשנה גיים מוד. 0. אפס. עכשיו הנה, תראו מה אתם יכולים לעשות. אתם יכולים לעוף, אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. אתם קופצים נגיד מהר גבוה, אתם יכולים לעוף. אני אשנה נגיד לאחד. אופס, הרגו אותי. שאתם מעצבנים אותי. אני אשנה את זה לגיים מוד. אוקיי, אז עכשיו אני אראה לכם באמת הכל. הנה זה כאן. תראו אותי, תראו איזה נדיר זה נראה. תראו. עכשיו לוחץ פעמיים. אתם יכולים לעשות מה שבא לכם, אתם יכולים לעוף כמה שאתם רוצים. נגיד אני אוהב גבוה, ואז אתם יכולים לעוף ככה כל היום, כמה שבא לכם. זה נדיר מאוד, וכיף מאוד. וזה כל מה שרציתי להראות לכם חברים. יש עוד הרבה דברים כאן, שפשוט אין לי כוח להראות. תעשו את זה בעצמכם, תראו. ותודה שצפיתם. ואני מקווה שנהנתם. אז יאללה ביי.